לא ציפינו, כן. מה זה דרמות? וואו. השלטים עלו ביום חמישי, שני שלטים. יש תמונה של ביבי, כתוב נכשל מתחת. תחת לזה, תושבים מכפר יונה דורשים בחירות עכשיו. ואז התחיל רעש גדול בקבוצות הפייסבוק פה בעיר. ביום שישי, כבר למחרת, קיבלתי טלפון בשעה 2:30 בצהריים מבחור שהציג את עצמו כמנהל תיק לקוחות בחברת הפרסום, ואמר לי שהגיעו תלונות לעירייה, וראש העיר בעצמו פנה אליהם ודרש להוריד את השלטים. מסתבר שיש הסכם לעירייה שבו הם מחויבים להוריד שלט שיש בו דבר פוגעני, מבזה או משפיל. ראש העיר הוא זה שבעצם יוזם את העניין של ההורדה. הכותרת של המכתב שלהם, דרישה להסרת השלט. לאחרונה נצפו ברחבי העיר שלטים בעלי תוכן פוגעני, בעלי מסר מבזה, מסר משפיל ומסר שפוגע ברגשות הציבור בעיר. לא זו אף זו, השלט מכליל לתושבי כפר יונה באופן כזה שכל תושב עלול להיחשב כתומך במסר. ניכר כי כפר יונה על כלל תושביה נצבעה בגוון פוליטי, שזה עוד יותר מרגיז. איך הבנת הנקרא שלך? כל אחד יכול להבין שתושבים מכפר יונה לא כוללים את כל תושבי כפר יונה. דריה לא פנתה אלינו, לא דיברה איתנו, למרות, דרך אגב, שאני חברת מועצה בכפר יונס. אז אנחנו לא נכנעים, מיד קמנו ככה להילחם. פנינו לעורכי דין והם פנו לחברת טקסימדיה. טקסימדיה כרגע אמרה שהיא משעה את עניין השרה והיא בודקת מה ניתן לעשות. להצלחה לכולנו.